Oh,
Almighty tot het zijn. Zeg je dan wat tegen? Ik heb het ook geheim. Pam, is dit zo'n nummer? Het gaat toch niet, hoe lang dan kreeg het, Sjegona, Sapichet Bidwash. אם דן קרנר, שירים אולדיז מה-60's, לפני כל שיר הוא היה מקריא בעברית את המילים של השיר, וזה היה נשמע בערך ככה. אני צריך להיות עצמי, אינני מסוגל להיות אדם אחר, אני חש על קולי, ג'ין בטוניק הבולי, את יכולה שיהיה לך הכל אך, עד כמה את רוצה בזה? את מצחיקה אותי, את חתמתך הביאי לי, האוהל לנסוע איתך, ב-BMW שלך. We'll be right back.
מי שלא. אולי תוריד את המאזן. תוריד את השני. אתם נהנים, נכון? כן! תראים לכם את הזמן. השיר הבא הוא שיר מקורי! שיר שכתבתי שנקרא מה שאת רוצה. עכשיו נמשיך איתם עוד קצת, בסוף יהיו אותך. זה השלב של... נשמע רדיו עכשיו קצת. כן, נתקן בחדשות, אז אנחנו צריכים להבין את הזמן. מה נגיד? אנחנו מטבריה, מיוקנעם ומזיכרון, לא רחוק. הוא מטבריה, שבינו מיוקנעם ומזיכרון. כל האזור הזה. אמריקן אידיוט. אחלה אלבום. לא, אבל לא את השיר. אין בולי פעם. מהאלבום. זה יפה לב. מוכן? כמעט. שניים מהשירים הטובים באלבום עכשיו, בעצם. מספיק טוב.
שקט מופיע. תגידו לי, אתם מוכנים ילדים? כן, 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 כן. Thank you.
I don't believe in spirit. I'm so
הדברים שאנחנו מאוד אוהבים זה גראנג'. תן לי קצת להקפץ גראנג'. חוזרים, עכשיו עובדים קצת גראנג'. מה שאמרנו. Yeah.
I'm
הלהקה הזאת היא תמיד דברים. לא, למה? גם היהודים זה סוג של דבר. הדיון הזה מוזמן סוג יקי אחרי אופן. מוכנים לעוד שיר חזק ביותר? כן! Now it's close. אנחנו מכים את הגרם. אני כבר החלפתי, זה הכל. בוא נשאר ככה. יש? Thank you.
עוד דקה מהגרנג' שלא ביקרנו, עכשיו... Thank you.
היום כל אחד ואחד מכן. טוב, אני מכיר חלק מכן מבית ספר יסודי, אבל... עוד אחד. יונת, אני רק אומר את זה כי היא מקנה. אני לא מקנה, זה ולדי מקנה. לא, אני שואל את אם אתה מבין את זה עובד. לא למצוא אותם, התינוקות בהם על חסידה. לגמרי. כמו שברוסיה זה שוב מסתה קרוב. רגע של סטורנט. שבואי שיחה אחרונה. אז זה גם בהקשר של תעשה לי ילד, כאילו, וואו, יפה, יפה. מה חושבת? וואו. מוזור פסם! כמה שמור חייר אותה, אני נתן לי איך מזה. כמה שמוריים פה, כן? שקר פה מזה, שיר הבא, זה עוד שיר מקורי. כן. שלו, הכל שלו. שיר שאני כתבתי. אחד מאיזה 400. מי היה מאמין שמתגרה, יצאו דברים טובים. מי היה מאמין? את מה, אני לא אומר אותו בסדר במשפט. כן ולא, נחמיא, אבל בסדר, לא שיהיה. שיר זה נקרא בוא נתמסתר. בוא? מה הרעיון? I'm sorry.
טוב, הולכים קצת קדימה בזמן עם השירים, עם הקאבר. אוקיי, קצת, אבל בואו נעשות קצת רעש, כמו שאומרים האמנים הגדולים. בואו נעשה קצת רעש. September, חברים.
Like my father's come to pass, 7 years has gone so fast. Wake me up when September ends. Here comes the rain again, falling from the stars, drenched in thank you.
אחד. פלג, אתה בעניין? לא של ה-20, של רוצים, רוצים עוד? כן, כן, אתם מכירות את The Offspring? כן, Offspring, יאללה. מכירות, מכירות את השיר? לא, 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 יאללה. השירים שלי הבאות מהרושנים, שתי הבנות, אתם מכירות את השיר Give It To Me Baby? רצות? בואו תראו למיקרופון תגידו Give It To Me Baby, ונעשה את השיר הזה. יאללה. יאללה, בואו. וזה רואים בזר, ראיתם נדרים, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה.